יודעים, פעם היה איזה אדמור אחד, לפני שהיה לומד תורה, היה אומר, הרי אני לומד משניות הללו לעילוי נשמתי. תלמידים שלו קפצו עליו, מה אתה, הרב, חס ושלום, מה אתה עושה? אמר להם, שתקו, מה אתם חושבים שאני חכה לילדים שלי? שהם יעשו לי לעילוי נשמתי? אני מהיום דואג לנשמה שלי, לא מאמין, לא סומך על אף אחד. אני צריך לדאוג. אבותיי צריכים לדעת, תדאג לעצמך. אם אין אני לי, מי לי? וזה נאמר בענייני העולם הזה, יותר נאמר בענייני העולם הבא. יותר בענייני העולם הבא. כל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. זה שיהיה לך כסף, זה בידי שמיים. זה שתהיה בריא, זה... הכל בידי שמיים. אבל דבר אחד, לא בירת בידי שמיים. יהיה לך יראת שמיים, תהיה עבד השם, תהיה צדיק, תהיה תלמיד חכם, תהיה בעל מידות טובות, זה אתה, בן אדם. אלה תולדות נוח, נוח. הראשון שהוא דאג לשפץ אותו, זה היה את עצמו. וככה, הוא זכה שהבנים שלו גם היו אחריו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להצליח? תהיה ירא שמיים. תעבוד על יראת שמיים שלך. תעבוד על האמונה שלך. אמונה לא באה לבד. אבל אם לא מתבוננים, לא מאמינים, שתדעו. וזה לא משנה, אם התבוננת השנה שעברה, השנה אתה לא מתבונן, השנה אין לך אמונה. תדעו לכם רבותיי, כל הזמן המוח צריך להתייגע באמונה. האמונה זה בלשון אמונים, לא תתאמן, לא תאמין. אין דבר כזה, מה אני מאמין? אני יהודי מאמין, אני יהודי מאמין. אני מכיר כאלה שאומר, אני יהודי מאמין, שומר שבת, לא. איזה יופי. ממש נפלא. אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי? כן, אתה תרביץ לי? כן, אני פוצץ אותך למטה. לא יודע איך זה מסתדר ביחד, מאמין ולא שומר תורה, לא שומר מצוות. אתה רוצה לצחוק מה... לא חלילה שאני צוחק כמו אותם יהודים, הם תמימים, בלבלו אותם. אבל מי שיסתכל באמת, מה שייך להגיד מאמין?